בצקרה חמש נשמות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש, להוריד מבט, שאיפה לעלות. נשיפה להסתובב על צירת ידי מצד שמאל. שאיפה, ידיים לצדדים. נשיפה, ללכת שמאלה. להוריד יד שמאל, להרים יד ימין. חמש נשימות, אחד. שתיים. שלוש, למתוח אצבעות למעלה. ארבע. חמש, להוריד מבט, שאיפה, לעלות. לצמצם פיסוק ולחזור לראש המזרח.